Sun TV. בשם אלוהים המיטיב ורחמן. אמונה, אמונה, פותח סוגריים מרובעים, אימן, סוגר סוגריים מרובעות, פירושה שהלב שלך הפך מודע לאותם נושאים שאתה הבינו עם השכל שלך. פותח סוגריים מרובעים, הלב שלך סוגר סוגריים מרובעות, חייב להאמין בזה. זה מצריך מאמץ ומאבק עד שתבין דרך הלב שלך. שאתה מבין, פותח סוגריים מרובעים, עם הלב שלך סוגר סוגריים מרובעות, שהקוסמוס כולו נמצא בנוכחות אלוהים. זה בנוכחות אלוהים. כרגע, אנחנו יושבים בנוכחות אלוהים. אם הלב שלנו הבין את המשמעות של זה, שאנחנו נמצאים כרגע בנוכחות אלוהים, שהאספה הזו היא בנוכחות אלוהים. אם האמונה או האמונה פותח סוגריים מרובעים, אימן סוגר סוגריים מרובעות של אדם פותח סוגריים מרובעים, מוצאת זאת סוגר סוגריים מרובעות. אם אדם הופך למאמין פותח סוגריים מרובעים, מומין סוגר סוגריים מרובעות בכך. אם ליבו של אדם מחפש ומוצא זאת, הם התרחקו מהחטאים. כל החטאים נובעים מכך שאדם לא גילה את הנושא הזה, פותח סוגריים מרובעים של נוכחות לסוגר סוגריים מרובעות. למרות שלאדם יש הוכחות לכך. יש לו הוכחה רציונלית לכך שאלוהים נוכח בכל המקומות. יש הוכחות, וגם כל הנביאים אמרו זאת. והוא איתך בכל אשר אתה, פותח סוגריים מרובעים קוראן לז, דלת סוגר סוגריים מרובעות. הוא איתך. איפה שלא תהיה, הוא איתך. שמענו את זה מהקוראן. וזה הוכח בראיות, אבל זה לא הגיע לליבנו.